היי, בווידאו הקודם הצגנו את השיטה של המדרגות. ראינו שיש מספר דרכים לחשב, למשל GNP, דרך א', דרך ב'. ראינו גם מספר דרכים לחשב NNP, NI, וראינו שדרך אחת לחשב את ה-YD. כמו כן, הצגנו את כל הנוסחאות. כעת אנחנו נפתור סוף סוף את התרגיל הראשון שלנו. אז בואו נתחיל. הנה התרגיל. נקריא אותו. תרגיל ראשון, ריבית, רנטה ורווחים 100. מע"מ, מס ערך מוסף 100. מס קנייה 200. תשלומי העברה 150. מיסים ישירים 400. תל"ג 1200. שכר 300. השקעות ברוטו 700. סובסידיות 50. חשב את הסעיפים הבאים, פחת, תוצרת לאומית נקייה, הכנסה לאומית, הכנסה פנויה והשקעות נטו. אז מה שנעשה בשלב הראשון, אנחנו נסמן ליד כל אות, ליד כל מושג את האות שלו. ריבית רנטה ורווחים, טריפל R, נרשום פה R. מע"מ, ראינו שמע"מ מס על מוצרים, מס שלא ניתן לזהות את משלם המס, לכן אנחנו נרשום פה TI ברוטו. מס קנייה זהו מס עקיף נוסף שלא ניתן לזהות את המס, מס על מוצרים, TI ברוטו. תשלומי העברה, אז רשמנו את זה כתשלומי העברה. מיסים ישירים, TD ברוטו. את המס תמיד נציג בברוטו, והשלב הראשון בתרגיל אנחנו נעשה את הנטו שלהם. תל"ג, GNP, זו הייתה המדרגה הגבוהה ביותר. שכר, W, השקעות, I, אנחנו עוד מעט נראה את הנושא של הברוטו, וסובסידיות, סאב. אוקיי, בוא נראה מה נדרשנו למצוא. את הפחת, את ה-D, תוצרת לאומית נקייה, NNP, הכנסה לאומית, NI, הכנסה פנויה, YD, והשקעה נקייה. אז השלב הראשון שלנו בכל תרגיל הוא למצוא את המיסים הישירים נטו ואת המיסים העקיפים נטו. בואו נחשב לנו את המיסים הישירים נטו, שזה המיסים הישירים ברוטו פחות תשלומי העברה. אז איפה נמצאים המיסים הישירים שלנו? ברוטו, פה 400 פחות תשלומי העברה 150. המיסים הישירים נטו 250. נמצא את המיסים העקיפים נטו, שזה המיסים העקיפים ברוטו פחות הסובסידיות. אז המיסים העקיפים ברוטו, הנה יש לנו פה שניים, מע"מ ומס קנייה, 100 ועוד 200, בניכוי הסובסידיות, הנה, 50, 300 פחות 50, 250. שימו לב, במקרה פה יצא לנו שהמיסים הישירים נטו והמיסים העקיפים נטו שווים. עכשיו, כל הרעיון של התרגיל הוא לנסות לזהות מאיפה להיכנס לשאלה. יש לנו פה W, יש לנו פה GNP, R. אז מה שנעשה פשוט, אנחנו ניגש לנוסחאות ונראה. תראו, הנוסחה הראשונה אנחנו לא נוכל להשתמש בה. למה? כי אין לנו לא צריכה פרטית ולא צריכה ציבורית ולא יצוא ולא יבוא. עכשיו שימו לב שקיבלנו את ה-GNP, את ה-W, את ה-R, ואת ה-TI מצאנו בשלב הראשון. זאת אומרת, מהנוסחה השנייה פה אנחנו נוכל לגלות מהו הפחת, שזה הנעלם הראשון בנדרש פה. אז נעתיק בשלב הראשון את הנוסחה. GNP זה W ועוד R ועוד D ועוד TI. כאשר הנעלם שלנו הוא D. נציב, אז ה-GNP היה 1200. W 300, R
100 ועוד D נעלם ועוד 250. יוצא ש-1200 שווה ל-650 ועוד D, D שווה לנו ל-550. זהו הפחת שלנו. אז אנחנו נסמן, נמרקר את התשובה, הפחת 250. עכשיו אנחנו ננסה למצוא את ה-NNP. שימו לב, לפי שיטת המדרגות, כדי אם יש לנו את ה-GNP ואנחנו רוצים להגיע ל-NNP, מה שנצטרך לעשות זה להוריד את ה-D שמצאנו בעצם בסעיף הראשון. אז נרשום את הנוסחה. NNP זה GNP, התל"ג, פחות D. כלומר, NNP זה 1200, לפי הנתון, פחות הפחת 550. נקבל שהתל"ן 650. אז נסמן לנו את התשובה, NNP שווה 650. נחזור למעלה לנדרש. אז מצאנו את ה-NNP. שלב הבא, הכנסה לאומית. אז הנה, זה בעצם בדיוק המדרגה הבאה. הכנסה לאומית, כדי להגיע מה-NNP ל-NI, להכנסה הלאומית, נצטרך להוריד את המיסים העקיפים נטו. אז נרשום את הנוסחה. NI שווה ל-NNP פחות המיסים העקיפים נטו, שזה שווה ל-650 פחות, אני מזכיר לכם שזה מצאנו שלב ראשון, זה היה שווה ל-250. פחות 250 נקבל שה-NI, ההכנסה הלאומית, 400. NI שווה ל-400. השלב הבא, YD. YD, ההכנסה הפנויה, שזו המדרגה הנמוכה ביותר אצלנו כאן. אז כדי להגיע מה-NI, להגיע ל-YD, אנחנו נוציא את ה-TD, את המיסים הישירים נטו. נרשום את הנוסחה. YD שווה ל-NI, ההכנסה הלאומית, פחות TD, מס הישיר נטו. 400 פחות 250. שוב, זה מה שחישבנו בשלב הראשון ומצאנו שזה שווה ל-250. ונקבל 150. כלומר, ה-YD שווה 150. אז מצאנו את הנדרש הבא, והנדרש האחרון שלנו, ההשקעה נקייה. השקעה נקייה. נקייה ממה? נקייה מפחת. השקעה נקייה, נרשום את הנוסחה, השקעה הנקייה, זו בעצם ההשקעה הגולמית שלנו, פחות הפחת. הפחת שמצאנו בסעיף הראשון. לכן ההשקעה הנקייה שווה, בואו נראה את הנתונים כדי למצוא את ההשקעה הגולמית. הנה, ההשקעה הגולמית שלנו הייתה 700. והפחת שמצאנו היה 550. לכן 700 פחות 550 שווה 150. והנה מצאנו לנו את הנדרש האחרון, את ההשקעה הנקייה. 150. סמן את זה. הנה, פתרנו תרגיל באמצעות שיטת המדרגות. שיטה מאוד מומלצת לפתרון שאלות בנושא. התרגיל הבא שאציג בסרטון הבא יהיה תרגיל מתקדם יותר, ולפני כן אנחנו נראה את החיסכון.